94 חברי כנסת, יש להם משרדי ממשלה, עובד, יש תקציב מסודר. למי רע פה? למי רע פה? תלשו אותנו מהבית, זה סוג של פליטים. הניתוק הזה הורג אותנו. זה פשוט מוציא לי את הידי האופטימיות שנשארו בי. באמצע מלחמה, עכשיו, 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 עכשיו. לא! לא, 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 לא. אני לאחרונה נהייתי מטרה אישית, אני, בן משפחה, של כל מיני תגובות נוראיות בטוויטר, שהדינה ביניהם קוראת לי משתף פעולה של החמאס. סוכנות הדירוג מודי'ס הודיעה לראשונה על הורדת דירוג האשראי של ישראל. ישראל תשלם ריביות יותר גבוהות על הלוואות וסכומים גבוהים מהתקציב החברתי שלנו יוקדשו לצמצום הגירעון ותשלומי הריבי. בלשכת ראש הממשלה נעשו בדיקות משפטיות כיצד ניתן יהיה לשנות את החוק כך שיחייב עיתונאים לחשוף את המקורות שהדליפו להם ולהעמיד את המקורות לדין. לשכת נתניהו יוזמת להעמיד לדין כתבים שיפרסמו ציטוטים מישיבות הקבינט. מה שייך הממשלה למלחמה? מה היא שייכת למלחמה?